טוב, אומרים לך שאת מלכה, ותדאגי לעצמך. הבעיה היא שהרבה פעמים את דואגת לעצמך כשכבר אין לך כוחות. וזה מאוד משמעותי, כי את פועלת אז ממקום של קורבן, של מסכנה. ואז את הולכת לפצות את עצמך. והפיצוי הוא הרבה פעמים לא תואם את הערכים שלך. בגישה שלנו באימהות מובילות, אנחנו מובילות את הנושא הזה. אני מראש דואגת לעצמי, שמה לעצמי זמנים שאני ממלאה את עצמי. לא רק כשאני אתרוקן, אני הולכת למלא את עצמי כי אני מסכנה. אני הולכת למלא את עצמי בדברים שיעשו לי טוב ויעצימו אותי, כי אני מלכה. לא כי אני מסכנה, לא כי אני אומללה, וכל היום צריכה לרצות את כולם ולשרת את כולם. אני ממלאה את עצמי ממקום של מלכה אמיתית.